בוקר טוב, היום אנחנו מכינים דג נסיכה ברוטב מזרחי לכבוד השבת. בסיר שמנו גזר, שמן, כמובן קודם שמן, גזר, שום, אוקיי? שני שלום שלמות, פשוט לוחצים וזורקים בסיר. שלמות. שלמות, שני שום שלמות. לא לחסוך בשום, כל המרבה הרי זה משובח. גם רצועות דקות וזורקים בסיר. כיוון שהשמן יקבל את הצבע, את הגוון של הכתומים והאדומים, זה כבר חגיגה בעיניים. אתם רואים כבר המטבח גם מוכשר לפסח, אז ככה שזה כבר... לוקחים פלפל החריף כמובן. שתהיה גמבות, כמה בצלים שמת? לא, בצלים לא שמים בכלל. סליחה, כמה גזרים שמת? 3 גזרים. 3 גזרים וראש שום אחד. ראש שום. לוקחים פלפל חריף, מוציאים לו את כל הגרגירים, מנטרלים קצת חריפות. טוב אותו. אתם אוהבים חריף? לא הרבה אבל. זה. דנה קצת רגישה. טוב, מכסים את הסיר, נותנים לו משהו כמו 10 דקות אידוי, הירקות יתחילו להתרכך ואז נמשיך לשלב הבא. כמו שאתם רואים זה פלטה של ארקוסטיל. ירקות, כבר אתם רואים שהם מתחילים לקבל את האידוי שלהם. יפה מאוד. מוסיפים מלח, פפריקה אדומה, מתוקה, בנדיבות, כבר מתחילים להריח את הריחות. וערבוב. מה שייתן את הרוטב ואת הצבע זה הדבר הזה. הפפריקה? אנחנו עוד נחזור אליה. אנחנו משתמשים בנסיכה, פילה נסיכת הנילוס. זה בעצם דג טרי? זה דג קפוא, אין בישראל, לא משיגים נסיכה טרי. לקחנו אותו. אחד. ומזה יצא מה שכן שכחנו, עכשיו אנחנו נעשה את זה. אנחנו לוקחים חומוס, מבושל, יש כאלה שאוהבים, יש כאלה שלא, אני אוהב. מוסיפים אותו לדג, חומוס שהוא כבר מבושל, זאת אומרת שהוא לא צריך תהליך ארוך
של בישול. יש שאלות שאוהבות עם חומוס, יש שלא, אנחנו אוהבים. איזה פסטיבל צבעים יש פה במחוון. מחזירים לעוד 2 דקות. פשוט מאלף. מוסיפים את הדגים. בואו תראו את הבצל, הגוון של הבצל. איזה ריח. אם רק הייתם יכולים להריח. איזה צבעוניות, ממש כמו ציור. מוסיפים את הדגים למעלה, בצורה כזאת. קצת מלח מעל הדגים. מוסיפים בין כוס לכוס וחצי מים, לא עד כדי כיסוי. סוגרים. עוד יש כיסוי חלקי. ומכסים. ולכמה זמן צריך להישאר עכשיו על הפלטה? חצי שעה. חצי שעה, אוקיי. כמובן, הדבר הכי חשוב העיקרי שנותן את הטעם זה הכוסברה. אין דג מושלם בלי כוסברה. כמה אתה שם? צור שלם? שם חוף כאן צור. מהירקן לסיר. מצצים אותו. איזה ריח יש לו כוסברה. נוסיף 3 חתיכות לימון ושם את הכוסברה, חזר. צבעוניות, איזה צבעוניות. פשוט כמו ציור. וסוגרים, נותנים לו לנוח. יש פעילות בדג. עוד מעט אנחנו נתחיל להכניס קצת, להרים רוטב על הדג, להפוך. לא נוגעים בדג, רוטבים מהדג למעלה למטה, כמו שצריך. עכשיו הדג, אנחנו רואים את הרוטב. רואה את הרוטב? כן. אדום, זה הרוטב האידיאלי לדג. אנחנו לוקחים קצת רוטב, מלמעלה מרטיבים את הדג, שלא יתייבש. שלא יתייבש ושיקבל קצת צבע. בדיוק. לא יקבל אבל בלי שום קשר. איזה חגיגה, חגיגה. עם איזה דגים עוד אפשר לעשות את ה... אפשר לעשות את זה עם רוש, פילה מוש, גניס, כמובן הלוקוס, החריימה שלנו המפורסם. בעצם החריימה המפורסם זה מלוקוס? לוקוס, חרידה. ובעצם אם הבלילה מתקשה אתה מוסיף קצת מים, כן. לדלל אותה. אנחנו בודקים אם השמן שלנו יתחמם. ניתן לו עוד איזה דקה, 2. אתה יודע, ארז, אני בדיוק מסתכל על המטבח הצנוע והקטן הזה, אם אפשר להגיד הלא מודרני והלא מעודכן. מפה הכל מתחיל. ומפה בעצם הכל מתחיל, כל הטעמים, כל הצבעים, כל הניחוחות, כל התבשילים, ממטבח שהוא, בוא נגיד, מבחינת גודל 1.5 מטר ארונות, למעלה ולמטה, מקרר קטן, בלי הצגות, בלי אופנה, והמנות יוצאות, אני אגיד לך, פשוט שיגעון.
וכמובן, בשביל להוציא מנות כאלה אנחנו צריכים בן אדם מקצוען, גם את הטאץ' שמכיר את העבודה, אוהב את העבודה, בעל ידע, מנוסה. טוב, בואו נתחיל, ננסה קציצה אחת, נעשה לה עיגול. אנחנו לוקחים את הבלילה, כמו שאמרנו, אתה מצפה אותה, לא מעמיס, רק בשביל הקשירה הראשונית, שם כלפי מטה. אתה שם אותה הפוכה בעצם. הבנתי. איזה יופי. שיגעון. אם רק הפלטה הזאת הייתה יכולה לדבר, איזה תבשילים, איזה טעמים. כמה זמן אתה בעצם מטגן את ה... 3 דקות. אנחנו בעצם לא רוצים שזה יתבשל או משהו, כי הבישול נעשה על ידי הבישול במים הארוך יותר. הבנתי, זאת אומרת, זה רק בשביל לסגור את ה... לא רוצים פה קציצה מקוגנת או משהו כזה. הבנתי. כמה זמן עבר? 20 דקות בערך ששמע? 20 דקות. נעשה כאן את פעולת הרוטב. כל הזמן להרטיב. בעצם ארז, אפשר להגיד שהדג לא יושב בתוך הרוטב, נכון? לא. הוא נהנה מהעדים ומהרטבה אחת לכמה דקות. בדיוק. זה הדג המוגמר, כן? אתם רואים את הרוטב, את העסיסיות, שיהיה בתאבון. המנה השנייה גם מוכנה. דג נסיכה בסגנון מזרחי חריף עם חומוס, ירקות, כוסברה, מעדן לחך.